התחלנו את פרק שעוסק ברשעה. אמרנו שהרשעה, מה שמאפיין אותה, זה שהיא עסוקה בחוויה ולא בעבודה. העבודה זרה לא היה עבודה, אנשים לא באו לעבוד, באו לחוות. וגם אמינות בעצם המשיכה את אותו קו, שאנשים באים לחוות חוויות. והחוויה היא העיקר, אין צורך לעבוד, להתמודד, וזה אי הבנה מה זה תרבות. שבאמת התרבות היא לא עיסוק בחוויות האנושיות, אלא עניינה של תרבות זה עיסוק בעבודה האנושית. העבודה האנושית, שאדם עובד על האישיות שלו, אז זה יוצר מזה יצירות תרבותיות. אדם עובד על הנפש שלו, אז נוצרת יצירה תרבותית מאוד אצילית, מאוד עליונה, שהיא פרי של רוממות, של עמל. וזה ההבדל הגדול בין התנ"ך ודרשי חז"ל, ואחר כך כל היצירה התרבותית של עם ישראל, לבין מה ששאר העבודה זרה עשתה. יסוד אמינות של ההגעה על דברי חכמים, גמרא בגיטין פרק חמישי אומרת על אותו האיש שנידון בצוער או תחת כי להג על דברי חכמים ועשתה שמות בישראל פנימה, אשר אומנם, ברוך השם, בזכות היד הגדולה, בזכות סייעתא דשמיא, השגחת השם עלינו, שבחיי האומה היא לא הצליחה הנצרות להרוס את התשתית, הקדוש ברוך הוא שמר על עם ישראל, והגן עלינו שהם לא יצליחו לקלקל אותנו, אבל בכל זאת זה בלבל, הכין על הקורים, כמו הכביש, שהצליחו להיות הרג, כמו רשת כזאת, של מחסה כזב, של אשליה על פניים רבים. זאת אומרת שיצרה מין תרבות, מין תרבות יפה, תרבות של קודש, של שירים ומנגינות וטקסים ותפילות וכל מיני דברים, תרבות. אבל התרבות הזאת היא בעצם לא, היא כזב, כי אין בה עבודה. מהר מאוד הם ביטלו את כל תרי"ג מצוות, להגו על דברי חכמים, אין עבודה. לא התוכן הפנימי הוטב. במפנים, לא, אדם לא השתנה, לא עבד, זה רק העמדה החיצונית. במקום שמשתחווה לפסל, אז זה משהו יותר עדין כזה. אז זה משהו יותר מעודן, יותר כזה, טיפה יותר מופשט. התור החיצוני גורץ קצת, כמעט. אבל המטרה אחת, שהחוויה היא העיקר. זה נחש, חיביה בארמית, חיביה. לא לקדש את הרצון. אנחנו לא עסוקים בעבודה, בלקדש ולרומם את הרצון, את החיים, את העולם הגס, את הפנימיות המהותית, על ידי התורה והמצוות, הסדר המוכן בצד השם הגדולה, שכפי שעם ישראל קיבל מסיני, בגוי קדוש, שמסתעפות של התורה, העמים יכלו לקבל. אולי אתם לא תקיימו את התורה, אבל את העיקרון של התורה, הייתם אמורים לקחת, שהעיקר זה עבודה. שאתם באים לעבוד. בסדר, אז אל תקיימו את כל השס. אבל תעסקו בעבודה. עבודת היצר, עבודת המידות, עבודת הנפש, עבודה. כל העם אומה, לפי עניינה, לפי מוסרה, והכנתה הטבעית, ההיסטורית, הגזית, לפי השכלתה, מצבה הגופי, אבל משהו יכולים לקבל. מתכנים חברתיים מצטרפים לזה, וכל זה אמינות לא רצתה. אמינות לא בעתה בכל העבודה, לא הנה אותה עבודה, אלא רק החוויה. והתרבות המשיכה לחגוג. הכנות עשתה באנושות, באדם, את מה שעשה קורח בישראל. הרב יוצר דרשה פה עכשיו שמחבר את קין ואת קורח. המקור של הרב זה הארי הקדוש. הארי הקדוש כותב ש
קורח הוא גלגול של קין, ככה הארי קדוש כותב. אז הרב בעקבות הארי מסביר מה זאת אומרת שקורח הוא גלגול של קין. כי גם קורח וגם קין רצו לעבוד, להקריב קורבנות. קורח אומר, כולם יכולים לבוא להקריב קורבנות. גם קין רצה להקריב קורבנות. והם נדחו. כן, הקריאה הזאת של כל הידע כולם קדושים. כל אחד איכשהו הוא חווה את השם. הוא חווה את הקדוש ברוך הוא ככה, הוא חווה את הקדוש ברוך הוא ככה. כל אחד מרגיש משהו אחר. כל אחד איכשהו קולט את התוכן האלוקי. מה זה אומר לי בחיים, המשמעות של... כל אחד מה הוא לוקח? הוא לא עובד. הוא לא מתקרב אל השם. מה השם אומר לי? אני נשאר כמו שאני. מה אני מרגיש? מה אני, מה יש לי? מה אני מבטא? מה אני חווה? במפגש עם הקדוש ברוך הוא. אני לא צריך לזוז אליו. אני לא צריך להתקרב. אני לא צריך להתאמץ. לא צריך להשתנות. אני כמו שאני, ואני אומר, מה הזווית שלי? כולם ככה כמו שאתה. זה קריאה לועגת לכל תוכן הקודש, לכל הצורך בעבודה. לכל הצורך שיתרומם, לכל ההכנה, צריך להתכונן, צריך לעבוד. לשנות את התוך מבפנים. שדרושה לעשות, יש הרבה עמל עד שיהיה קודש שמבית מבוסס בחיים, ואז באמת יש פה תרבות שהיא תוצאה של סיפור, של מה? סיפור תהילת השם. שמספרים תהילת השם, לא את התהילה שלך. באמת מובטח מכל פגע וסיוב, אדם מתגבר על היצרים הרעים, על המידות הרעות. אחרת זה הופך לרועץ ולצרה. כי אם העיקר זה החוויה שלך, והחוויה שלך היא לא צריכה תיקון ולא צריכה עבודה ולא צריכה שיפוץ, אז החוויה שלי זה אלוקים, מה שאני חווה זה אלוקים. אז מה שאני, אם מישהו שונה ממני, אז אני יכול להרוג אותו, אני יכול ללכת, לא יודע לעשות לה, או שסתם אני עסוק בתוך עצמי. ולכן הוכח הדבר שאת קורח ייפול לחיים שעולה. זה הורס את האנושות. זה הורס את התרבות, זה הורס את החברה. כי זה היה מזיק מאוד לעם ישראל, הוא היה נשאר. אם קורח היה נשאר, זה היה משבש את כולם. כן, מבלבל את כל העבודה. לעבד מתוך הקהל, לאות לבני מרי, שלא יהיו כקורח וחדתו. ואותו דבר, הנצרות. הקריאה אל כל העמים, שעדיין שקועים ברפש התאומה, עם מעמקי רשע ובערות, עם תאומות של חושר מחריד, להגיד כולכם קדושים ככה. מה שאתם מרגישים את אלוקים, מצוין. מה שאתם חשים, את האמונה, זהו, אתם אוהבי השם, ואתם דבקים, ואתם קדושים, ואתם מתפללים, ואתם... ככה, כמו שאתם. אוהבים אתכם, אתם מצוינים. כולם בנים להשם. זה הקרחות. זה הנצרות. זה כנות חדשה. אם אין לנו תנוע ארץ כשיקור והתנדה כלמלונה, כמו שבקורח היה רעידת אדמה, כן, הארץ זזה, אז זה יוצא רעידות אדמה עכשיו. יהיו הרבה בעיות עכשיו באנושות בגלל זה. כי אם מה שאני חווה זה אלוקים, אז יהיו רעידות אדמה. יהיו המון בעיות, המון תהפוכות. אי אפשר לקום מזה. עד שהקדוש ברוך הוא יבוא. ויעשה פה סדר, יפקוד על צבא המרום במרום ועל מלכי האדמה על האדמה. הביצור המרומי, זה שהם מבצרים את עצמם. אומרים, כן, מה שאני מרגיש, מה שאני חווה, זהו. אז זה מצוין, זה במור, אני כבר במרום, אני כבר במרום, אני מלאך כבר. שרים, שרים, אנחנו מלאכים כבר. מרקיעים לשחקים, שהאמינות התיימרה. בלי צורך בכל העבודה, לא צריך את כל השעס. שרפו. אמרה מרוטנבורג, יש לנו קינה בתשעה באב, על שריפת התלמוד. הנוצרים בצרפת גזרו גזרה. לאסוף את כל התלמוד הבבלי, מכל צרפת. אספו 40 קרונות. מכל צרפת, 40 קרונות מלאים בשעס, שרפו את הכל. שריפת התלמוד בכיכר פריז, באמצע פריז שרפו את כל 40 קורנות של שס.
מלא מלא כתבי יד. מה זה? למה אתם שונאים? מה יש לכם? הם היה להם נגד התלמוד. הם היו לוהגים ליהודי התלמודי. מה זה כל העמל הזה? כל הדיונים וזה וזה, כמותר, זה אסור, זה חייר, זה קשר, זה לא קשר. מה זה? להגעו לזה כל היום. אנחנו רוחניים. אנחנו לא מתעסקים כל היום, קשר, טרף, זה, בבשר וחלב, זה. אנחנו הולכים, שרים שירים, ויש הכל מוגה וזה, ומרומם. אנחנו מה? זה קרבת אלוהים, חוויות רגשיות כל כך גדולות. מה זה כל העבודה הזאת? מה זה כל הפרטים האלו? זה, כל זה ייפול, והכל נופל, לא נשאר מזה שום דבר. נעקר מהיסוד. כי למה? כי זה שקר תרבותי. זה לא תרבות, זה שטויות. מה, מה שאתה מדמיין עכשיו, אני מרגיש את אלוהים, אני חווה חוויה, אני זה, זה, זה. עם מלא תומה, עם יצרים רעים, עידות, הכל מקולקל, וכן, אני מגן עדן. לא יכול להיות שבהגה אחד, באמרת אמונה מתורה בלבד, באיזה שיר שאדם שר, באיזה משפט שהוא אומר, הוא אף לגן עדן. מה זה הדבר הזה? זה שקר זה. כשבלי עבודה, עוצר הרעה, רצח, הטיוב, ספון, בדיין בחדר רוחו, בדרום ובשרון, נשאר בעינו, הוא לא צריך צירוף, הוא לא צריך לימוד, אין לו, לא צריך בית מדרש, לא צריך שסו פוסקים, לא צריך עבודה, לא צריך, לא, הכל, הכל מצוין. לא צריך ריכוז, לא צריך עלייה. אומרת הגמרא, החזיר הוא הכי כיף לו, עשיר. יש לו אוכל בכל מקום. הוא לא בררן. מזונותיו מצויים לו בכל מקום, בכל מקום, לא צריך לעבוד. הוא מדמיין שהוא בן אדם. דמיין מאה, מאיים שלו דומים לבני נשא. קץ יושם לכל אותו חושך. זה חושך תרבותי שמשפיע על כל התרבות עד היום. שהתרבות, הכוונה, מה שאני מרגיש, זהו. מה שאני חווה, מה שאני חש, מה שאני מבטא, זהו. זה תרבות. מין דבר זה? מי אתה? מה שאתה מבטא זה תרבות? אולי זה אתה תרבות? אולי זה ההפך מתרבות? אולי אתה במצב כזה שפל שעדיף שתשתוק ולא תבטא כלום מהאישיות שלך, תתבייש שאתה בכלל מתבטא. זה הפך להיות שאין, אין, כל התרבות הפכה להיות נפילה נוראית, הכל התוצאה של עבודה זרה. שזה מה שאנחנו חווים, זה התרבות. יכיר האדם וידע שמה? שצריך עמל. תרבות זה תוצאה של עבודה. עמל. שהוא תארת הנפש, עסוק בלתאר את הנפש שלו. מה זה תהילים? תהילים זה תרבות של תארת הנפש. כל התורה, כל השירים של גדולי ישראל, זה, הם עבדו על הנפש, ויצרו מזה, יצרו מזה שירה, שירה של, של, של עבודה, של זיכור, של פנימיות. בשביל לתאר, צריך פה הרבה ריכוז, צריך פה הרבה תוכן, צריך פה שיטה, זה לא קורה ככה. ויש תורה, הכנה גדולה שהפריע את השם לעשות בעם ישראל, אומה נפלאה, אומה מיוחדת במינה, שמבזים אותנו, מתאהבים אותנו. ולעתיד לבוא, אומר הנביא ישעיה, מלאכים יראו וקמו, יכירו שזו תרבות האמת, ישתחוו. עם ישראל הוא עד לאומים, הוא בא להעיד לכל העמים מהי תרבות אמיתית. לאט לאט יבואו כל הגויים למען השם. עם ישראל זה חפץ של עמדת גוי אחד בעולם, ממלכת כהנים וגוי קדוש, שיהיה מופת מה זה תרבות באמת. זה אור אלוקי שחודר לנפש. לא מה אני נדמה לי, שמה אני מרגיש, אלא מה באמת השפיע על האישיות שלך. חדר לתוך עצמותיך. ואז כשהוא מצוי ועומד וחסון וחופשי עם העץ הרם, כל הנפילות, ובונה ומאושר עם כל מה שעם ישראל בנה, כל הדורות בעבר, עם ניסיונות קשים ועבודה וצירוף וליבון, עם דעות וקניינים, עם המון עבודה ועמל, עם טהרה, זה תרבות והופעה. אז התנ"ך זה תרבות. וכמובן שיש בזה תכונות, וארץ ישראל שעוזרת לגדל והרחיב. ואז על ידי
הידידות שאנחנו נראה לעמים, למרות שהם התנהגו עלינו מאוד לא יפה, תחת המסתמה והרדיפות שכל הדורות העמים עשו לנו, אנחנו לא נהיה כמוהם, אנחנו לא נוקמים ונותרים, אנחנו נגיש להם בחזרה בידידות תרבות עליונה. הם ביזו אותנו כל העמים, ואנחנו נביא להם תרבות קודש. אנחנו ניתן להם ממקום הבוז והחרפה שתפלו עליו, אנחנו ניתן להם בחזרה ראות ותשוקה ורוממות וסגולת קודש בתארתה ותארה של החיים. ויקח להם זמן, יצטרכו לעשות חיקוי, ללכת בעקבותינו, חיקוי ארוך. זה ייקח זמן, זה יהיה הדרגה, זה יהיה כמה דורות ייקח, עד ששאר עמים לאט לאט יושפעו מאיתנו. מה זה תרבות באמת? מה זה עבודה באמת? ויבורר לכל שסגולת הקודש אינה סגולה זולה. זה לא דבר, תרבות לא יכולה להיות כדבר זול, זה זלזול באדם, שיכולה להינטל בכל ידיים מסואבות. אלא מה זה תרבות באמת? סגולה עולה בעמל. תרבות זה תוצאה של עמל. מי שעמל לתורה, למידות, על היראת שמיים, על הנפש, אז הוא נוצר מזה יצירות. יצירות אומנותיות, יצירות ספרותיות, יצירות של שירה, יצירות, כל מיני יצירות שהן תוצאה של העמל. הוא כותב בעירות התחייה, הוא כותב על על התרבות. ו סעיף למדבב. לראות התחייה למדבב, הוא כותב, אי אפשר, אי אפשר, לספרות, ספרות בכתבי הרב זה תרבות, לספרות ישראלית שתצליח בלי התקדשות הנשמות של הסופרים. אין דבר כזה, תרבות ישראלית זה מתחיל מהעמל, מההתקדשות של הנשמות של יוצרי התרבות. כל סופר שאינו עמל לתאר מידותיו, כל יוצר תרבותי שאולי עסוק בעמל המידות, בזיכוך המעשים, בזיכוך העולם הפנימי שלו, ועם ענווה ועם תארה וקדושה, כל עוד הוא לא עובד שם, הוא לא נקרא סופר, זה לא תרבות מבחינת. הראשונים הם נקראים סופרים. אם אתה רוצה ספרות ישראלית, באים מהקדושה לספרות. וגם סיף למד זין הוא מדבר על זה. זה מתי שתבוא הדרישה. תבוא הדרישה, נשמות עצמאות יגידו, יכירו, שבחוכמת הפרצוף, שכל מי ש... כל היצירות התרבותיות שהן רק תומה, לא יעזור המליצה, כל ה... רואים, זה מת, זה כלום. זה רוח תומה, וצריך לבטל מן העולם, הספרות צריכה להתקדש. והסופר לא יטבול את עתו בלא טהרת נשמה וקדושת עולם, לפחות מחשבה של תשובה ואירועי תשובה עמוקים לפני כל יצירה. אז מה זה היצירות של עם ישראל? זה תשובה. כשאנשים עוסקים בתשובה, מתוך כך יוצרים, זה היצירה של היצירות שלנו. לא, לא, לא. סופר פה הכוונה יוצר תרבותי. סופר זה שם קוד ליוצר תרבות. שירה, אמנות, מחזות, עיתונות, תקשורת, הכל. ריכוז זה שדרך, שיטה. ששם שיטה שולחים בה, לא ככה סתם מה שמתחשק לכל. יש שיטה, יש דרך. אז אם כן, זאת סגולה שעולה בעמל נורא מסירות נפש קבועה, ועל איזה זכות מחלת קודש של אבות לבנים, שנושא את העול באהבה ושומרים דרך השם בכל עוז. ואז יוסרו פנעלות, יתגלה האמת. כל מה שניסו להסתיר ולטייח, מעל עמים כל המסכה הנסוכה, כל השקר הזה שניסו להסתיר את האמת, שהוותרנות של אמינות, זה לא תרבות. כל החוויה של ויתור, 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 אדם ויתר לעצמו, ויתר לעצמו, זה לא תרבות. זה לא יצירה רוחנית, זה לא שום דבר. זה מטבע פסולה, זה שום דבר. כתוב מטבע פסולה, הגמרא אומרת שהיא מסמת את העיניים.
מתמת את הנפשות, מרבה רצח ודם ותועבה. ולעתיד לבוא, יבואו, יגידו, שקר נוכל אבותינו את הכל, שקר, זה לא תרבות, והאלילים כליל יחלופו, וכולי. בוודאי, לא רומז, זה. איך זה יכול להיות שאתה מאמין באהבת השם, כל היום מלא אהבת השם ואתה רוצה, איך זה יכול להיות? כל השם מדברים כל הזמן על אהבת השם. דעת שלם, אהבת, אהבת, אהבה, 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 השם אוהב אותך, אתה אוהב אותו, אוהב אותם בני אדם, כל אהבה. אומרים, כל כך הרבה אהבה, למה אתם רוצחים כל כך הרבה? שופכים דם כל כך הרבה. לא רק של יהודים, גם אחד של השני, ושפכו דם. אירופה הנוצרית לא הפסיקה לשפוך דמים אחד של השני. וזה השפיע גם אחרי שהפסיקה הנוצרות כל כך עמוק, אחרי השפיע. ומה יצא מזה? כן, כי מה החוויה שלי? זהו, חוויה שלי. אז אין דבר כזה עבודה. אין עמל. אין תיקון. אין כלום. אבל יותר מזה גם. מה? לא רק שזה לא מתקנים גם, באים עם כוח של קודש, אז זה... נכון. בשורות טובות, ישועות ונחמות.